ויברם ביום עשות אלוהים ארץ משמיים. ויצר אלוהים את האדם עפר מן האדמה, ונפח באפיו נשמת חיים. ויהי האדם בבית משכנו. ויקח אלוהים את האדם, ויניחהו בגן העדן לאוצר. ויצר אלוהים על האדם לאמור, וכל עץ הגן אכול תאכל, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל. תפוחים, תפוחים! רק היום, הכי זו שיש! עובד? תפוחים נהדרים בכל מיני צבעים. תפוחים אדומים, תפוחים ירוקים, וגם צהובים. תפוחים מעולים לילדים קטנים. תקשיבו, זה לא בסדר. מה קרה? אתם צריכים להיות בשקט. וגם למתבגרים. תפוחים ללא ריסוס. אפשר לאכול ללא ריסוס. שלום לכם. מה שלומכם? למי ששכח או לא מכיר אותי עדיין, אני מוכר את התפוחים שלכם. כן, כן, אני נמצא כאן משחר ההיסטוריה. ואם חשבתם שהמקצוע הכי עתיק בעולם זה משהו אחר, אז טעיתם, אני הייתי כאן קודם. העבודה שלי לא קלה. אני צריך לשכנע ילדים לאכול. ולא סתם לאכול, לאכול תפוחים. יש כאלה שלא קל לשכנע אותם לנגוס. הם רוצים להישאר בגן העדן הדמים הזה של הילדות. והם מפחדים שהצחורה שלי תוציא אותם החוצה. ויש כאלה שפשוט אין להם ברירה. הם נותנים את הביס הראשון הרבה יותר מוקדם מהצפוי. מה איתך ילדה? המברשות שיניים, הדיסקים. תגידי, אני אשב פה את המשחקים שלך. מתוקה, עשרת לי חצי שעה, את מאורגנת? אמא, שנייה, אני מסיימת. אני שאלתי אותך משהו. תעזבי את זה כבר. אמרתי שתעזבי את זה כבר. תעזבי מה תחול המטופס הזה. אבל אמא! אין את מקום בעולם שיש בחוץ הזה! אם תמשיכי לאסוף חול לבקבוקים, החיילים יוצאו אותך מהבית בכוח! אבל אני לא רוצה לעזוב את הצדיק! איפה היא הבית שלי? המטבח! החדר! הילדות!
נכון. זה מה שנשאר לנו מגן העדן הזה. אחד בצבע אדום, בצבע מירוף. טוב, לא צריך. זה הכי קצן. לא, זה. לא, זה פה כמו עיוור. אימא, זה פחד. תארי לך שאתה היה פוגע בנו. אני לא רוצה לחשוב על זה בכלל. בעצם כאילו שזה היה אכפת למישהו. ואני לא נגיע עוד 3 שעות. אף אחד לא ישים לב. איך את מדברת? טוב, עזבי. יעל. למישהו אכפת ממך? לי אכפת ממך, טוב? בסוף עזרי לעשות את התפוחים. בסדר. את יודעת מה מצחיק? מה? שעשו לי לעשות את הכביש, לא לימדו אותי. למדתי הכל לבד. כמו כל דבר מהם. טוב, אנחנו נחלנו על ספת הורים. בסדר, בסדר. מה בסדר? ההורים שלו כבר בטח שם.